מאחורינו, אני לא עמדתי במקום שאנחנו יכולים לראות את הבית, כי שם לא נוכל לדבר, אז אני אומר את זה עכשיו, לא בטאנוס, בטאנוס זה משהו אחר. אנחנו רואים פה בית, הבית הזה הוא חשוב מאוד, לעניין השיירה ככה ככה. למה? נאמר כך. איך הוא נקרא? תכתוב, ביתו הרביעי של הציוני הגדול, חאג' אמין אל חוסייני. אז ככה, רבותיי. חאג' אמין אל חוסייני ב-1926 בונה לעצמו מלון שנקרא מלון פלס. מאיפה הכסף לבנות מלון כזה מפואר עם 11, בתוך 11 חודשים? עבדו שם מאות פולים מאוד מהר. זה בדיוק השנה שבו שיפצו את כיפת הזהב. מי שיפץ אותה, המופתי ואנשיו. אחד הדברים שעשו זה גייסו הרבה מאוד כסף, ולא רק שגייסו הרבה מאוד כסף, גם מכרו זהב מכיפת הזהב. אז נו, אם אתם מוסלמים טובים ומציעים לכם במחיר טוב לקנות זהב מכיפת הזהב, מה לא תקנו, זהב, אפילו ציפוי, מה לא תקנו, ככה לשים ככה, חאג' אמין אל-חוסייני התעשר מהסיפור. והאדריכל שלו היה יהודי חמוד בשם ברוך קטינקה. היה קשור גם להגנה ולעוד כמה מקומות. ברוך קטינקה אומר, תשמע, הסכום שהקצבת למלון התאים לנו לבנות את המלון, התאים לנו לבנות, ונשאר עוד כסף. למה? כי חלק מהבנייה הייתה צריכה להיות מאוד מהירה, שקצת חסכו בחומרים. אני לא יכול להסביר עכשיו למה, אני אומר רק שמצאו שם קברים מוסלמים מתחת לבניין, חלק ממה שנקרא היום בית קברות ממילה, ומהר מאוד המוסלמי של ירושלים, חאג' אמין אל-חוסייני, הוציא פטווה, פסק הלכה, שזה כבר לא וקף, ואפשר לבנות שם, אבל תעשו את זה מהר כדי שאף אחד לא ידע שהיו שם קברים, שהיו שם קברים מוסלמים. סליחה שאני פתחתי את זה. כל מה שאני אומר שנשאר כסף. וחאג' אמין אל-חוסייני מבקש מברוך קטינקה, תעשה עוד משהו עם הכסף שנשאר. וברוך קטינקה, חאג' אמין אל-חוסייני קונה שטח, ובונה כאן מתחם יפהפה, ביתו הרביעי של חאג' אמין אל-חוסייני. אני מזכיר, שמו הוא אמין אל-חוסייני, אבל מכיוון שהוא עשה את מצוות העלייה לרגל, מצוות החאג', אז אנחנו קוראים לו חאג' אמין אל-חוסייני. חאג' אמין אל-חוסייני, שהבריטים כדי לנסות לקחת אותו אליהם, במקום שיהיה נגדם, אז אחרי תרפ תרפה, מה שעושים הבריטים, במקביל לזה שממנים את הרב קוק לרבה הראשי של ארץ ישראל, הם גם ממנים את חאג' אמין אל-חוסייני למופתי של ירושלים, וזו המשרה הבריטית, כלומר הוא יקבל הרבה שנים משכורת בריטית, עד שהם כבר לא נותנים לו לחזור, מכיוון שהוא הלך, העיפו אותו במרד הערבי הגדול, ואחרי זה גם כשהוא הלך להיפגש עם היטלר, לא נותנים לו לחזור. לעניין זה ביתו של חאג' אמין אל-חוסייני. צחוק הגורל, למה צחוק הגורל? צחוק הגורל, הרבה מאוד שנים הוא ישב ריק, משפחת חוסייני לא השתמשה במקום, והוא עבר כמה ידיים, ובסופו של דבר קנה אותו בחור שקרא לעצמו עבדאללה אל-שוקיירי. מי שמכר לעבדאללה אל-שוקיירי לא ידע שעבדאללה אל-שוקיירי זה לא אדם, זה דמות קש של יהודי בשם ארווין מוסקוביץ'. כלומר, צחוק הגורל, שמנהיג המופתי של ירושלים, ביתו היום בחזקת צאצאיו של משפחת מוסקוביץ', ולכן, שימו לב, את שירת הבתים שעברנו, זה שכונה יהודית, שיש איזו בעיה משפטית על חלק מהבתים, ולכן עדיין לא נכנסו אליהם, אבל אמורה להיות כניסה בחצי שנה הקרובה אם הכל יסתדר. שכונה יהודית שזה די משנה פה את המפה, מי שמבין מה קורה כאן, אנחנו בשייח ג'ראח, שכונה שכן, למטה יש התיישבות יהודית קטנה בשכונת שמעון הצדיק, יש פה איזה רצועה בלי יהודים, ואם יהיה פה שכונה זה קצת משנה את התמונה. אבל צחוק הגורל זה באמת מעלה חיוך שבביתו של חאג' אמין אל-חוסייני יקיר. עכשיו הם משפחת חוסייני קרובי משפחת חוסייני, מי שיש היום באי כוחם זה לא חוסייני, זה משפחה אחרת, פנתה לבית משפט בטענה שלא יכול להיות שחאג' אמין אל-חוסייני היה, כן, ולא יכול להיות שיהודים ככה. וארווין מוסקוביץ' פנה לבית המשפט ואמר שהוא מקבל את הטענה, ומה שהוא מחליט, ובית המשפט קיבל את הטענה שלו, הוא יקים פה בית מורשת לחאג' אמין אל-חוסייני. אז כרגע בתוכניות על הנייר, המקום הזה הפוך להיות בית מורשת לחאג' אמין אל-חוסייני. שאלה טובה, מה מורשתו של חאג' אמין אל-חוסייני? אבל זה ככה. רבותיי, מבט לביתו של חאג' אמין אל-חוסייני.
המשפטית הזה לא יכול להיות שהבית עבור? שאלה טובה, שאלה טובה. לא יודע מה לומר. מה זה הבניין לפנינו? נקרא לו לצורך העניין בית טיביניוס. בית טיביניוס, כלומר, זה בית טיביניוס. טיביניוס, לא בית טאנוס של מול שער יפו, בית טיביניוס. בית טיביניוס, חלקו היה שייך למשפחת נששיבי, חלקה למשפחה אחרת. לענייננו, לעניין השיירה, הבריטים, משטרה, הצבא, כן, הבריטים תופסים את הבניין, ומפה אומרים, אנחנו נאבטח את מעבר השיירה, אנחנו נאבטח את מעבר השיירה. רבותיי, אין לנו ברירה, השיירה צריכה לצאת לדרך. בשעה... היו בתים בצד הזה? כן, היו בתים. אלה? כן, לא יודע אם אלה, אבל היו פה בתים. זה מחסומים של הקונסוליה משהו. יש פה, ביטחון. יש פה קונסוליה והאיחוד האירופי, אם אני לא טועה, איחוד האירופי. איחוד האירופי וחלקו זה מלון... עוד רגע אני אזכר, חלקו גם מלון, לא מסדור זה עוד רגע. רבותיי, בואו נתחיל. בתשע ורבע השיירה יוצאת לדרך מרחוב חבצלת שצמוד לרחוב הנביאים, היום קצת מתחת מכללת הדסה. צריך לומר משהו חשוב, השיירה לא יוצאת מרחוב חבצלת, כלומר שני האוטובוסים של חברת המקשר יוצאים משם, אמבולנס אחד יוצא משם, עוד רכבים מצטרפים בהמשך, כלומר זה לא שמתארגנים סדר תנועה כמו שעושים היום בצבא וכולם מדווחים יאללה זזים כמו שאנחנו. אנחנו לא מתארגנים, כלומר רק במעבר מנדלבאום השיירה כבר מונה 9 רכבים. סליחה שאמרתי מעבר מנדלבאום, למעבר שלא, אין שם מעבר, אין ירדנים ובריטים, אין ירדן וישראל. יש שם בתים שנקראים בתי מנדלבאום כי ב-1897 ושש, הקים שם יהודים בשם מנדלבאום, מתבטא יציאה מהחומות, הקים שם איזה שכונה לא רחוק מניסנבק. כלומר, השם מנדלבאום קיים במקום. הם מגיעים לרחוב מנדלבאום, ועוברים את, עוברים את מה שלימים יהיה המעבר ויוצאים לדרך. איך השיירה בנויה? ברכב הראשון יש משוריין, לא פורט מחסומים כמו שקראנו ברוב המשוריינים, רוב השיירות, אלא מפקד השיירה, ויחד עם כוח נוסף, מפקד השיירה, בחור בשם אשר רהב, מפקד השיירה. למזלו, הוא נשאר איתנו, לא נהרג. לאחר מכן יש אמבולנס קטן, תזכרו, משוריין, אמבולנס קטן, אוטובוס ראשון, אוטובוס שני, אמבולנס גדול, רכב משוריין, רק שנייה, מה שכחנו, סליחה. פבריטים. יפה, מעולה, תודה. רכב ראשון, אמבולנס קטן, שני אוטובוסים, אמבולנס גדול, שני משורנים של אספקה, והרכב התשיעי זה רכב הליווי האחורי. רכב הליווי האחורי, 3 שיירות אספקה, שני אוטובוסים, שני אמבולנסים ורכב ראשון עם מה שראה מפקד השיירה. יוצאים לדרך. איך שיוצאים לדרך, במעבר של, סליחה, 100 מטר, כ-100 מטר, לפני המעבר של מה שיקרא מעבר מנדלבאום, משה הילמן עוצר את השיירה ואומר, יש לי מידע שקורה משהו בהמשך הדרך. משה הילמן הוא דמות קצין מודיעין בשירות הידיעות של ההגנה בירושלים, שככל הנראה היה צריך לדעת שמשהו לא תקין. למה? מפקד משטרת מאה שערים הודיע לו שאין צורך להעביר אליו את המעיל. מה זאת אומרת אין צריך להעביר את המעיל? מפקד משטרת מאה שערים. אנגלי, סליחה, אנגלי. מה זה אין צורך להעביר אליו את המעיל? למפקד משטרת מאה שערים הייתה חברה יהודיה, לא עלינו. ומשה הילמן הביא למפקד שלו, מפקד המשטרה במאה שערים, הביא לו מעיל שיוכל לתת לחברה שלו. הביא לו מעיל. ומפקד המשטרה אמר לו, אין צורך להעביר אליי את המעיל. פה השאלה היא, כן, כמו שאומרים אצלנו, השתברו קולמוסים. למה התכוון מפקד משטרת מאה שערים כשהוא אומר למשה הילמן אין צורך להעביר את המעיל? למה הוא התכוון? האם הוא התכוון לזה שלא צריך עוד מעיל? האם הוא התכוון? או הוא התכוון שלא צריך להעביר את המעיל? למה הוא התכוון? רבותיי, השיירה מתחילה לטפס. ועם העיכול הראשון, שאנחנו עוד רגע נתקרב,
פיצוץ ראשון, פיצוץ ראשון, המשוריין הראשון עולה על מוקש ואף הצידה. האמבולנס הקטן שהיה ראשון ניסה להסתובב וגם הוא נתקע בצד הדרך בתעלה שנראה את מקום התעלה עוד רגע. אוטובוסים, רבותיי, חברת המקשר, זה לא אגד מחודש, זה המקשר. מנסים להסתובב וזה לא עובד. יריות, יריות מפרקות את האוטובוסים למכסה המנוע, ונהרות, סליחה למילה נהרות, אתם מבינים שלא נהרות, אבל כמויות גדולות של בנזין מתחיל לזול החוצה. ואז מתקרבים אנשי הכנופיות, אני צריך לומר משהו חשוב, שימו לב שאין פה מפקד מקומי. סליחה? יש, מנהיג כנופיות בדור ראשיים, עבדיקאד אל-חוסייני. עבדיקאד אל-חוסייני, זכרונו לברכה, כלומר הוא עזב אותנו לפני כ-5 ימים. אז מי נמצא כאן? יש פה כמה דמויות, אין פה פיקוד אחיד. רגע, אבל למה הבריטים לא יוצאים ומגינים לשיירה? אנשים מנסים לקפוץ החוצה מהשיירה? אנשים מנסים לקפוץ החוצה מהשיירה. כשאנשים מנסים לקפוץ החוצה מהשיירה, יורים בהם. כלומר, יש לך מי שבתוך האוטובוס, יש לו כמה אפשרויות. הוא יכול או להשרף בפנים, או לנסות להתגונן איכשהו באוטובוס השני שעדיין לא נדלק, או לצאת החוצה ולהיפגע מהיריות. 3 מסעיות ההספקה והמשוריין האחרון מסתובבות, מצליחות לחזור ללב ירושלים. זה נס, צריך לומר, זה נס גדול. כמה אנשים היו היו בשיירה? בשיירת הר הצופים, שיירת הדסה, יצאו לדרך 105 אנשים, 105 איש. רבותיי, צריך לומר, זה לא נשמע טוב, אבל זה נס גדול. כלומר, אם הם לא היו צריכים להסתובב, יש מי שיאמר שלא היו צריכים להסתובב, שילחמו. אבל איפה הבריטים? למה הבריטים לא יצאו לעזור להם? יפה. ההגנה תציל אותם, הם לא עלו עליהם. יפה. מה? אני מסביר? ב-1978 הגיע לארץ בחור בשם ג'ק צ'רצ'יל. 1978 הגיע ארצה, קצין בריטי לשעבר, בחור בשם ג'ק צ'רצ'יל. ג'ק צ'רצ'יל הגיע, מה הוא היה? הוא לימים היה בכיר בתותחנים האנגלי, הוא היה מ"פ בצבא הבריטי במלחמת העולם השנייה, הוא היה קצת מוזר, הוא לחם עם נשק, עם רובה, אבל תמיד היה לו גם חר וחץ וקשת, לא ברור למה. היה טיפוס. כשהוא הגיע לכאן לארץ ישראל ב-47, הוא מונה לסגן מפקד גדוד של מה שנקרא היום גדוד חיר קל, לעומת, הוא לא היה בקונטות האדומות של הדזוויזה השישית המוטסת, וג'ק צ'רצ'יל שומע בירושלים שיש בלגן, שומע למטה, הוא לא היה לו רחוק, והוא לוקח את הרכב שלו בניגוד לתכנון, ומתחיל לעלות למעלה. חבר'ה, מכאן הם לא יוצאים, אבל הוא מגיע לשיירה, שיש פה קרב. רבותיי, מאות אנשי כנופיות יורים על השיירה, אף אחד לא מצליח לצאת. ומה שהוא עושה, זה ניגס עם הקוסס פרפוגלית, ניגס עם המשוריין שלו אל האוטובוסים ואל האמבולנס הקטן, והאמבולנס הקטן נמצא לא אחר מאשר מנהל בית חולים הדסה, פרופסור הילמן, דופק, יסקי, פרופסור יסקי, נכון? פרופסור יסקי. חיים יסקי דופק עם הנשק על המשוריין ועל האמבולנס ועל האוטובוסים של המקשר, הדלת נפתחת, ככה פתיחה קטידות של ככה, אומר אנחנו... ואומרים לו, בואו, אני אוציא אתכם, אני אוציא אתכם. ואומרים לו, לא, הגנה תוציא אותנו, הגנה תוציא אותנו. שואלים את ג'ק צ'רצ'יל, האם זה מדויק, כלומר, האם אתה... זה... הוא אומר, כן, אני ניסיתי להציל אותם. האם באמת הוא היה יכול להציל אותם? הוא היה אחד, היו לו עוד 3 מלווים. האם באמת הוא היה יכול להציל אותם כשמסביב יש מאות אנשי כנופיות חמושים? הבריטים שבבית כאן טוענים שלא. למה? אומרים, למה לא יצאנו החוצה? כי לא יכולנו לצאת, מה יכולנו לעשות? תגיעו אלינו, נשמור עלינו. מה זה תגיעו אלינו, נשמור עלינו? בחור בשם סנדובסקי, רבותה, לזכור את השם, בחור בשם סנדובסקי, קופץ החוצה מתוך האוטובוס, מתוך אחד האוטובוסים, נשכב על הרצפה, בכל אוטובוס היו 40 איש, נשכב על הרצפה, זוחל את כל הדרך וניצל. כל העדויות, כמעט, סליחה, אחוז גדול מהעדויות שיש לנו, מהעדויות של השיירה, זה מהעדויות של הבחור הזה בשם סנדובסקי. רק שנייה. מה עשו הבריטים עם הסיפור הזה? תראו, כל מי שיגיע אלינו ניצל, כל מי שיגיע אלינו ניצל. מה עם, רגע, אבל מה עם עזרה מירושלים? מה עם עזרה מירושלים? למה אי אפשר לקבל עזרה מירושלים? מה קורה לדוד שאלתיאל? האם יש משוריינים פנויים בירושלים שיכולים לצאת לשיירה? כן. למה? כי יש עכשיו שיירה, עכשיו יש שיירות קטנות שעלו לירושלים לרגל עוד מה למה שעוד יומיים נקרא לו מבצע הראל. הגיעו, יש רכבים. אבל לא הבינו
זה דבר חשוב מה שאני אומר עכשיו, לא הבינו מה האסון הגדול שהולך לקרות כאן. למה? כי בתפיסתית, רבותיי, הנסיעה היא מאוד קצרה. נוסעים מלמטה, מרחוב הצמחים, מרחוב אחד של היום, עד לשם, כלומר יש איזה כפר קטן לעבור. אף אחד לא חשב שהולך להיות פה. ואיך אני אומר אף אחד לא חשב? זה שדוד שאלתיאל, מפקד ירושלים, אפשר לומר עליו הרבה דברים לא טובים. אי אפשר לומר שהוא הפקיר את שיירת הדסה. הוא לא הבין מה הקטסטרופה הגדולה שהולכת לקרות כאן. כלומר, אני צריך, כשאמרו לו תשלח שיירות, הוא אמר, אבל אני צריך את השיירות שלי לשלוח בחזרה לתל אביב להביא אספקה. אתם מבינים שמי שאומר את המשפט הזה, שאני צריך לשלוח את השיירות שלי להביא אספקה, זה אדם שלא מבין מה קורה כאן. רבותיי, בשלב מסוים יצאו לדרך מרחוב הנביאים, יצאו שני משוריינים. עכשיו, זה עוד תעלומה שאנחנו לא באמת יודעים מה קרה. משוריין אחד הגיע עד לשיירה, חילופי אש הסתובב וחזר אחורה. משוריין שני הצליח להגיע לשיירה, ירה על אנשי כנופיות, אסף איתו שני פצועים והגיע עד לה. והגיע לבית חולים. וזה תעמולה, תעלומה. יש חוקרים, שאני לא רוצה להזכיר את שמם ברשותכם, מי שמבין מה אני כוון מבין, יש חוקר עיקרי מסוים, שטוען שהיה פה מחדל גדול, שאנשים שניסו לא לאסוף פצועים, והמשיכו, אני אגיד לכם, זה אורי מילשטיין, טוען שיש חוקרים שלא אוספים פצועים, שהמשיכו קדימה, רבותיי, אני לא חושב שזה הסיפור, אבל יש פה נתון שאי אפשר להתעלם ממנו. במהלך תקיפת השיירה, רכב אחד כן הצליח להגיע למעלה. רבותיו, יש פה עוד הרבה מאוד שאלות, אבל בואו ניגש לאנדרטה. מה עם מגנס, מה שאומרים? שמה? מה הוא אומר עם מגנס? טיביניוס, טיביניוס. כן. רבותיי, יש לנו שתי בעיות, שמש ורעש, ננסה בכל זאת. שימו לב, 78 הרוגים כתובים, אחד מהם זה האלמוני. בסרט, רק שנייה, תני לי בבקשה. שימו לב בבקשה לאנדרטה היפה. אתם לא שואלים את עצמכם איך האנדרטה יפה כל כך הרבה שנים? לא, כי כל הזמן מחדשים אותם. יפה, אז צריך לומר שפעם... צריך לומר שהיא חודשה כמה פעמים. לגבי מספר ההרוגים, רבותיי, יש שלוש גרסאות. מה שלוש גרסאות? על פניו, 78. למה? כי יש לנו, סליחה על הביטוי, יש לנו שבצק, יש לנו רשימות של מספרי הרוגים, של מספר אנשים שאלו, אנחנו יודעים מי עלה, אנחנו יודעים מי נשאר, יש ספירת גופות. ולכן המספר הוא 78, אבל אחד אנחנו לא יודעים מי זה, אחד אנחנו לא יודעים מי זה, מכיוון שאחד אנחנו לא יודעים מי זה, אז אנחנו כותבים פה אלמוני. עכשיו, מספר חוקרים, ביניהם משה ארנבלד, שמישהו פה הזכיר לי אותו, ואמר, רגע, אם זה אלמוני, כל מה שנשאר לנו לעשות, זה לעבור על הרשימות של מי שצריך לעלות להדסה, ולראות מי אמור להיות, הרי זה מישהו. אלמוני זה טוב, אבל הם צריכים לצור, מי נכנס לתוך השיירה. וכאן זה באמת התחיל להסתבך. למה זה מתחיל להסתבך? מכיוון שמתברר שהיה פה הרבה מה שנקרא חוצפה יהודית. מה זה חוצפה יהודית? ההגנה קבעה מי מותר לו לעלות לשיירה. ההגנה קבעה מי מותר לו לעלות לשיירה. מי שפצוע צריך טיפול בבית חולים, או מי שצריך לשמור בבית חולים, כאילו ענייני הגנה, או מי שיש לו עניין מקצועי, כלומר, אתה לא סתם... מתברר שהרבה מאוד אנשים התגנבו לשיירה כי היו צריכים להגיע, לבקר את זה, לבקר את זה, לראות מה שלום. הרבה מאוד אנשים שלא היו צריכים להגיע לשיירה. זה המקור לבעיה הגדולה, שבשיירה יש מעל 30 איש שכנראה לא נרשמו בכניסה לשיירה, ולכן אנחנו לא יודעים מי זה אלמוני. חוקר בשם אביתר לייטנר, כפי שאני אומר את השם נכון, אמור להוציא דוקטורט שלו עוד מעט. לייטנר, כן, אני חושב. טוען בתוקף שבכלל המספר הוא 79. הנה עברתי על רשימות, הנה הרשימות, אני משווה אותו מול הרוגים. רבותיי, צריך לומר שמי שאוסף את הגופות, בשלב הראשון זה הבריטים. בשלב שני זה אנשי הגנה שהבריטים כן נותנים להם להגיע לכאן לאסוף אותם. לא מצליחים לאסוף מתוך ה-78, 22. 22 גופות לא מצליחים לאסוף, והן נעלמות. עכשיו, קצת הזכרתי את זה בהתחלה. זה אחד הסיפורים הכל כך, היותר מעצבנים במלחמת העצמאות. 22 גופות לא נעלמות. אין דבר כזה. זה מישהו, זה גם, כי כל שאר זה מצאנו. כלומר... יש אנשים שבכלל לא היו ברשומים.
שניים שלא מופיעים ברישומים. לא, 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 כי אנחנו יודעים כמה עלו, כי אנחנו יודעים כמה עלו, אנחנו יודעים מה המספר של אנשים שעלו למשוריין, כמה עלו לשיירה. למה זה חשוב? כי כשאנחנו יוצאים, כשאנחנו יוצאים ובודקים, רגע, עכשיו, מה קורה פה עכשיו? יוצאים ובודקים, רגע, 22 גופות, סליחה על התיאורים, לפנות 22 גופות, זה, החבורה שכאן, סליחה על התיאורים, זה לא מספיק לנו כדי לעשות את זה. אנחנו צריכים הרבה מאוד כוח אדם, סליחה על התיאורים, הרבה מאוד של כוח אדם לאסוף גופות. כלומר, לא יכול להיות שבא יוסף, סליחה על הזה, או מוחמד, אסף כמה גופות וברח איתם. זה אירוע, ואחרי שיירת הדסה, הבריטים נמצאים כאן. כלומר, לא יכול להיות נתון, אומר את זה משה ארנוולד, אומרים את זה אחרים. לא יכול להיות שהבריטים עסוקים, שמישהו אוסף מפה כ-22 גופות, ואנחנו לא יודעים, ואף אחד לא יודע מי אסף אותם. כלומר, אז אולי לא זה? אבל, כלומר, האוטובוס נשרף לגמרי? אתה מוצא? סליחה על התיאורים, אני רואה, רואים, אפשר למצוא ככה. רבותיי, קצת שמות, דברים שהזכרנו. שמתם לב שבהזכרה, מאוד מעניין, מה הסברה? איפה הגופות? אנחנו לא יודעים, אנחנו לא יודעים. יש עדות, מה, רוצה לומר? לא למערה. לא למערה. יש עדות של 16 שהוא סחב אותם. יש עדות של ילד משייח' ג'ראח שהוא מספר שלקחנו את הכל, שמנו בשקים ולקחנו לאן? לא, לא, לא. ליציאה משער הרחמים, ליציאה משער הרחמים. לא מעט מדריכים עומדים כאן ומסבירים, כל ה-22 גופות נמצאים בפתח שער הרחמים ובביאת משיח הם הראשונים שיקומו וככה. שזה נהדר, אין לי מה לומר. אבל חוץ מהעדות של ילד בן 16, פלוס, חוץ מהעדות של ילד בן 16, אנחנו לא יודעים שדבר כזה קרה, ושואלים פה מישהו, אבל ולמה שזה יקרה? כלומר, יש פה שאלה מוזרה. רבותיי, שימו לב, הדבר הזה נשאר בסימן שאלה, אין לנו תשובה לתת. מי ש... צריך לומר, איך מוצאים לזה תשובה? צריך להגיע לערבי השכונה, ויש כאן בני, אז זה ככה, ולהתחיל לשאול שאלות. אין היום מישהו שמסוגל לעשות את זה, בעקבות כל מיני דברים שקורים פה בתוך השכונה. יש פה מתח עם השכונה היהודית שקמה כאן בשמת שמעון הצדיק. לא, קשה לי להאמין שיקרה דבר כזה, ואולי, ואם כן, אז זה צריך להיות בשנתיים הקרובות. בוא נראה קצת. סליחה שאני סתת הנושא. בהופעה של אהרון פררה, הוא אמר, הוא סיפר לסבא שלו, איך, את הסיפור שהיה. מאיפה יודעים את זה? מעולה, סנדובסקי. מעולה, סנדובסקי שעורך לכאן. ומי ששואל את מורו, לאן התעלה, מה התעלה, נכון? פררה סיפר שסבא קפץ לתעלה. שימו לב, התעלה נמצאת כאן. במקום שבו ספסלים יש תעלת מים שיורדת ככה, היום לא קיימת כמובן, ואז זורמת לתוך הכיוון של הכביש. גם פה עמדו הבריטים בבית הזה, גם עמדו הבריטים? לא, רק בבית בית בניוס שהראיתי. המוכתר. מי הבית הזה? שזה היה מול בית המוכתר. אז כנראה שזה, אבל אני לא יודע. אני רוצה כן... רק רגע. אז רבותיי, בואו נראה קצת ככה, קצת שמות. רבותיי, בואו נתחיל מצבי לבנון. צבי לבנון, אני לא יודע אם שמתם לב, אבל בנו אמר קדיש בהזכרה. אבל צבי לבנון אמר שהוא עוד מחפש את הגופות בלצות. נכון. בנו אמר, נכון? צבי לבנון הוא לא עוד דמות, צבי לבנון גדל במחנות העולים, היה דמות יוצאת דופן. למה הוא עלה לשיירה? הרי הוא היה חולה בצהבת. למה אתה עולה לשיירה? כי אני עולה כדי צבי לבנון, אני עולה כדי לקחת פיקוד על ההר. צבי לבנון אמור להיות מפקד הר הצופים, והוא לא היה מפקד הר הצופים. התיעוד של סנדובסקי שהוא סיפר, רואים את זה בגבילי האש בפרק 13, רואים את מספר סנדובסקי בגבילי האש, בעמוד האש, סליחה, ליגאל לוסין, הוא מספר שצבי לבנון רץ קדימה לנהג של המקשר, ליטף לו את הראש ואמר לו את המשפט הבא: אין דבר, העזרה תבוא, אי אפשר שלא תבוא, ועבר הלוך חזור באוטובוס, שכולם ככה, אנחנו יכולים להבין את התיאור, והוא מנסה, סנדובסקי נתן עדות שצבי לבנון עובר בין כולם ומנסה להרגיע את כולם. בואו נראה קצת דמות. חיים מרדכי יסקי, מנהל בית החולים. דוקטור משה בן דוד. דוקטור משה בן דוד היה אמור להיות שבוע לאחר מכן מנהל בית הספר לרפואה
של האוניברסיטה בהר הצופים, והוא כבר לא היה בנימין קלר, בנימין קלר, בנימין קלר, בנימין קלר, פרופסור, פרופסור למשפטים. דיבר עליו, מי השר שדיבר? נו. לא יולי אלן, חבר שלו, זאב אלקין. זאב אלקין דיבר על בנימין קלר, ככה חוקר, דוקטור אנסו בונפורטה, בונפורטה. סיפור מעניין, הבחור הזה פרופסור לפסיכולוגיה, כן, כמו שאמרתם, הוא פרופסור לפסיכולוגיה, וכשנהרג בא מישהו בהר הצופים ואומר לא, הוא לא נהרג. אמרו לו, כן, פרופסור בונפורטה נהרג בשיירת הר הצופים, בשיירה שניסתה לעלות. והוא ניסה להתעקש ואמר לא, השיירה לא ניסתה, הוא לא נהרג. וכשהוא שואל אותו, איך אתה יודע שהוא לא נהרג? והוא אמר, מה אתם רוצים? לפני 12 שעות הוא היה איתי בעמדה. ואמרו לו, גם הסיפור הזה לא יכול להיות, כי הפרופסור לפסיכולוגיה, הפרופסור שנחשב הבכיר ביותר ברחבי המנדט הבריטי, לא שומר בעמדה. הוא אומר, כן, הוא שמרתי בעמדה. מתברר שפרופסור אנסו, כמו שאמרתם, כן, וואלה בנטורה, במקביל לעבודתו הבכירה באוניברסיטה, אנחנו במלחמת העצמאות, 4-5 פעמים בשבוע באמצע הלילה הגיע לעמדה, לקח את איש המגן, אמר לו, לך לישון, אני כאן במקומך. זה האנשים. עוד חידה, זה כבר, לא יודע אם זה באמת מעניין, אבל זה הפיקנטריה, לא יודע ככה, אבל אמר, מי ששם לב למה שאמר הקריין, אמר שגם ארוסתו של רננה בן גוריון נהרה כאן. נו, אז אם ארוסתו של רננה בן גוריון, ארוסה נהרג בקרב, אז בוא נאמר, בוא נצביע ונאמר, מי כאן? אז למה לא? אז למה לא? למה אני לא יכול להצביע ולומר כאן? סיפור ממש, ממש מוזר, ממש מוזר. מי סיפר את זה שהרוס שלה נהרה כאן? סיפר את זה מיכאל בר זוהר. ההיסטוריון, מיכאל בר זוהר, ההיסטוריון של בן גוריון. שלחתי מייל, הוא איתנו עדיין, במצב טוב, כמו שאומרים. שלחתי מייל למיכאל בר זוהר. מה שמו של... אז אני רוצה לספר לה קבוצות. והוא אומר, אני לא יודע. אז אמרתי, אז איך אתה מספר דבר כזה? הוא אומר, מה זאת אומרת? רננה אמרה לי שהרוס שלה נהרה כאן. אני טוען, ואני אומר את זה בזהירות, שלא ברור שככה, וזה סיפור שתפח ותפח. אולי הוא היה ספרדי ולא רצו להגיד שזה הרוס שלה או משהו, זה לא קשור. אני לא יודע. רבותיי, במקרה מי שרוצה לומר פה משהו, אני לא שואל, אני אומר, איפה היהודי? יש מי שרוצה... יהיה קצת קשה? סיימת? יש לו תחנה אחת. כמה מילים, אני לא יודע על מה. שלום לכם, שמי אפרים יוסף. לא שומעים. אין מה לעשות, זה הנתון. לא עובד, לא עובד. שמי אפרים יוסף, אסתי ואני גרים בקריית ביאליק. במלחמת העולם השנייה, גרמנים הפציצו את העיר יאסי שברומניה. אחד האנשים נפצע קשה ברגלו. רוב הרופאים המליצו על קטיעת הרגל, רק הוא ועוד רופא התנגדו, בסוף התקבלה דעתה. הוא נשאר נכה. לאחר המלחמה הוא ניסע, ובהצעת שליחי הסוכנות החליטו לבוא לארץ. הם באו באונייה כנסת ישראל, האונייה נתפסה על ידי האנגלים, והם הוגלו לקפריסין. מכיוון שאשתו הייתה בהיריון, הם הורשו לעלות לארץ. אני מבחין בין המילה להפיל לבין המילה עולה. ושוכנו במחנה המעפילים בקליט. שם נולד בלם, בנם. בקליט. שם נולד בנם. לאחר הלידה הם הועברו לבית עולים בתל אביב יפו. כיוון שהנכה היה צריך לעבור בדיקות מסוימות ונשלח לבית חולים הדסה בירושלים. לא ידע עברית, קיבל הנחיות. תגיע לפה, תשאל, תקבל לפה ותקבל המשך הנחיות. זהו שיפר לי כמה שנים לפני מותו. כשהוא הגיע לירושלים, הוא לא התעורר בזמן, והוא לא נזר אף פעם בלשון מעורר. הוא מגיע לבניין העמודי, איך עולים, איך נוסעים? נסו כולם, טוב, מה עושים עכשיו? בוזגים אח, בוזגים אח. לא
לא הייתה תשובה לאף אחד, איך שהוא חזר לתל אביב, לבית העולים. אחר כך התברר שהוא פספס את השיירה הזאת. באיש הזה הוא אבא שלי. אלמלא רחמים שוכן במרומים, ממצא מנוחה נכונה על כנפי הנאה במעלות, קדושים, תורים וגיבורים, כזוהר הרקיע המזירים לנשמות, נופלי שיירת הדסה, שיירת הר הצופים, נפלו בדרך לבית חולים הדסה שבהר הצופים. וכן בעל הרחמים מסתירים בסתר כנפיו לעולמיים, ויצרו בצרור החיים את נשמתם. אדוני היו נחלתם, בגן עדן תן מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, וידעו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. באחד מימי הזמון עמד נופל איתן בקריאת ענבים, וכשר בממשלה, מפלגת צומת, ואמר את רפאל איתן רפול, ואמר את המשפט הבא: אנחנו חבריכם, ממשיכי דרככם, כך אומר לפלמחניקים, מבטיחים לכם, לא נפלתם לשווא. לעבור דרך אנדרטה כזאת, זה מחייב. אנחנו צריכים לעמוד מול 77 שמות ועוד אלמוני, ולומר להם, לא נפלתם לשווא. ואז אומר רפול, עוד יבוא יום וישרור השלום. ולרפול יש פתרון קסם איך מביאים שלום. אומר רפול, אנחנו חבריכם, מבטיחי דרככם, מבטיחים לכם, לא נפלתם לשווא, עוד יבוא יום וישרור השלום, וככל שנהיה חזקים ומלוכדים, כן יקדים השלום להופיע. ככל שנהיה חזקים ומלוכדים, כן יקדים השלום להופיע. רבותיי, אנחנו יורדים למטה, נתפוס לנו פינת צל, ניתן שלוש דקות של מה קרה אחרי, קצת סיכום, כי אמרנו שהשיירה גם השפיעה הרבה מאוד גם לתוך 67. שם לב שחרגתי מזמן, אני מתנצל מאוד. נעשה למטה נמצא צל, נעשה שם פינת סיכום. איפה הם בשפורדים? איפה הם בשפורדים? בקבר אחים בסנהדריה. תראה, 22 מתוך אלה לא נמצאים. אביחי אמר להיות מאוחדים, אמר מישהו, אנחנו עוד מעט אומרים בפסח שלא אחד בלבד עומד עלינו חלותינו. זאת אומרת, כשאנחנו לא אחד, תמיד יהיה מישהו שיכנס באמצע. ביחידות? כן. אין לנו אלא לסכם במשפטו של יצחק לוי לויצ'ה. אני אחכה את שנייה ש... אמרתי שאין לנו אלא לסכם במשפט של יצחק לוי לויצ'ה, שלכל עם יש טרגדיה משלו, ואנחנו זכרנו את טראומת הר הצופים. רבותיי, 19 שנים עולים שיירות פעם בשבועיים. שאלו אותי כמה פעמים במהלך ההדרכה איך יכול להיות שעלתה שיירה ב-11 באפריל ועלתה שוב שיירה ב-13 באפריל. הם הרי שיירה עולה פעם בשבועיים. אז זהו, אז אנחנו מתבלבלים. הסיפור הזה של פעם בשבועיים זה רק אחרי מלחמת העצמאות, שבו עוברים דרך מעבר מנדלבאום. על הר הצופים מותר להחזיק רק שוטרים, אז צריך לעלות חיילי גולני או נחל או ככה, מחופשים לשוטרים. אותם רכבים שעלו בתש"ח, אלו הרכבים שהיו מורשים בלבד לעלות למעלה. כלומר, רכבים משוריינים המשיכו לעלות עד 67. הקצין הירדני, הליגיונר הירדני, שאחראי לבדוק את השיירה, לא פעם ולא פעמיים פסל, לפעמים בצדק, לפעמים לא בצדק, אבל הוא פסל את השיירה, ולפעמים היו שבועות שבהם לא עלתה שיירה להר הצופים. אחד הדברים המעניינים, שבמלחמת ששת הימים, הירדנים, אחרי המלחמה, העלו שאלה, איך יש לכם רכבים צבאיים על ההר למעלה? הרי לא היה במלחמת העצמאות, ובשיירות לא העליתם. ומתברר שבמשך ה-19 שנים צבא ההגנה לישראל העלה הרבה מאוד כלים כבדים, ג'יפים ורכבים, והרכיב אותם למעלה בכל מיני מתחמים תת-קרקעיים שלא ניתן לראות. מעבר מנדלבאום, 19 שנים. רבותיי, ביום הראשון של מלחמת ששת הימים, מפקד חטיבה 55 במילואים, מפקד חטיבת הצנחנים במילואים, מוטה גור, מגיע לקבל פקודה במחנה שנלר מאלוף פיקוד מרכז עוזי נרקיס. והפקודה של עוזי נרקיס היא כזאת, שימו לב לפקודה: עליך לכבוש את בית ספר לשוטרים, עבור דרך גבעת התחמושת, רוץ להר הצופים, זכור את העיר העתיקה. כלומר, מה המחשבה?
גבעת התחמושת על הדרך. איפה תהיה הקטסטרופה? בהר הצופים. ואנחנו זכרנו את שיירת הר הצופים. הר הצופים זה טראומה שלא יקרה מה שקרה בתשח. מה שקרה ב-13 באפריל 48, אסור שזה יקרה. ולכן חטיבת, אומר חטיבה 55 למוטה גור, תכבוש את גבעת התחמושת בצבר שוטרים ורוץ להר הצופים. זה הקטסטרופה הגדולה בהר הצופים. צחוק הגורל שבגבעת התחמושת אנחנו יודעים שהיה 24 הרוגים, ובהר הצופים יש הרוג אחד, מ"פ פלוגה ג' בגדוד 66, גיורא אילני, סיפר הרב חנן פורט, רצתי, גיורא אשכנזי, רצתי על יד המ"פ גיורא אשכנזי, לפתח חטף כדור, נפל במקום הרוג. האם הכדור הוא כדור ירדני, האם הכדור הוא כדור טועה, אנחנו לא באמת יודעים, אנחנו לא יודעים, אבל אנחנו אומרים שהפחד הגדול הוא לא באמת פחד גדול, הירדנים של 67, זה לא הירדנים של 48, וזה גם לא אנשי הכנופיות של 48, אבל שימו לב לטראומה, עד כדי כך הטראומה חזקה, שהפקודה במלחמת ששת הימים רוץ להר הצופים. רבותיי, יש לנו חוב ענק ל-78 איש, ואני מקווה שעשינו משהו כדי להנציח את זכרם. סליחה שהרחנו, אבל אני חושב שזה היה נצרך. תודה רבה לכולם, וכל הכבוד למי שהיה מהבוקר, וככה, תודה רבה להודיה, לראשית ירושלים שארגנו, ותודה רבה לעמיתים לטיולים שארגנו, וכל מי שדחף ועשה. רגע, דקה. טוב, אז אביחי, תודה רבה לך. תראו, חברים, אנחנו, תם ולא נשלם היום שלנו, אבל ספק שלזכור, להזכיר ולהנציח, זה מה שעשינו. ואני ממש מודה לכל אחד ואחד מכם אישית שככה באמת התגייסתם והגעתם לכאן, זה ממש לא ברור מאליו. וכל מי שהיה וראה את המושבים הריקים, אנחנו נקווה שהם יתמלאו בשנה הבאה וזו שתבוא אחריה, ככה באמת להעלות אליהם. היית תעבירו לו את זה לאחרי פסח הזה. הבניין של האום על יד גבעת התחמושת. איפה? הבניין של האום על יד גבעת התחמושת. מהעבר השני. כי הרבה שואלים אותי. בבניין של האום? פנינו עוד ככה, איפה קודם הרבה? איזה שלט.